עכשיו אנחנו לאיראן, 10 ימים לפני הכרעת הנשיא טראמפ על הסכם הגרעין, וכמה ימים אחרי חשיפת הארכיון כאן אצלנו. הנה דברים שאומר שר החוץ האיראני ג'וואד זריף. Let me make it absolutely clear once and for all. We will neither outsource our security, nor will we renegotiate or add on to a deal we have already implemented in good faith. In the coming days, הרולד רולד, שלום, לילה טוב לך. לילה טוב. מומחה לאיראן מטעם הפנטגון במשך שנים ארוכות, כיום חוקר במרכז הירושלמי לענייני ציבור ומדינה. הרולד, אני לא רוצה לדבר איתך על ענייני הגרעין, דיברנו עליהם הרבה מאוד במהלך השבוע הזה. אני רוצה לדבר איתך על התגובה האיראנית. קודם כל, אתה יודע מה, בהמשך ישיר אולי לדברים האלה של שר החוץ זריף, אתה מזהה בהם סוג של פחד? כן, איראנים, בוא נגיד ככה, לא מגלים ככה, אבל עוצמה אצלם. זה דבר חשוב ביותר. אם הם מבינים שבאמת הם, יש פחד, הם מתכופפים. ואנחנו צריכים לזכור את זה ב-12 במאי ומה שיהיה גם אחר כך. כלומר, אתה אומר, אם נסכם את זה בשורה פשוטה, האיראנים מבינים כוח. נכון, לגמרי. אני עברתי את המהפכה האיראנית באוניברסיטה באיראן וראיתי את זה. ככה זה וגם משך ההיסטוריה. תמיד זה ככה. אז מה, בהמשך למה, הם זיהו אצל הנשיא אובמה חולשה? כלומר, כל המסע ומתן הזה, כל ההסכם הזה בסופו של דבר, התפרש ביניהם כסוג של חולשה? לגמרי, לגמרי. והם כל הזמן רצו יותר ויותר, והאמריקאים כל הזמן ויתרו וויתרו יותר. ואיך אפשר גם להוכיח משהו נוסף? יש כל מיני אוניות אמריקאיות במפרץ הפרסי, ומה שקרה... שהאיראנים כל הזמן עשו להם צרות, ולא רק זה, חטפו פשוט, כבשו אונייה, הביאו והשפילו את, את החיילים האמריקאים, את המלאכים, וזה בגלל שלא פחדו מאמריקה, אבל שוב מניסיון אישי, הם מוכנים על המקום לשנות את הדעה שלהם, ומפחד ל... זהו, לבידוק ההפך. איך תחושת הפחד הזאת שאתה מתאר, כן. מתיישבת, נניח, עם התמונות שאנחנו רואים היום, מאותו אתר ההשערה תת-קרקעי, כלומר, במידה מסוימת, האיראנים ממשיכים במשך כל התקופה הזאת, כמעט כרגיל, תראו לנו את התמונות שהתפרסמו היום, הנה הם, כן. כלומר, במידה מסוימת, האיראנים ממשיכים, לפחות כלפי העולם, שום דבר לא מזיז לנו. הנה, התרבות האיראנית היא נהדרת. אני יכול להסתכל אליך בפנים ולשקר ולחייך, ואתה בכלל לא מבין את זה. זה מה שהם עשו משל כל השנים האלה. הם שיקרו, ואנחנו במערב לא רצינו לשמוע את זה. ובוא נגיד ככה, יש נשיא חדש... לא, אתה אומר, אנחנו במערב, כמובן, להוציא את ישראל, כמובן, לגמרי. אובמה זה לא טראמפ. ברוך השם, יש נשיא בארצות הברית שמבין את המשחק, והוא רוצה פשוט להחזיר את המצב פשוט למה שהיה פשוט שאמריקה, פשוט המדינה החזקה ביותר, והאיראנים לא יעבדו עליהם. ואתה מזהה במסגרת המדיניות הזאת של הנשיא טראמפ, למשל אם אנחנו חוזרים חודש אחד אחורה להחלפת מזכיר המדינה האמריקני, טילרסון, שהודח, בא במקומו מי שביקר כאן רק בתחילת פומפאו. השבוע, פומפאו. כלומר, הנשיא טראמפ, בנה את המדיניות הנחרצת הזאת נגד איראן גם במהלך הזה של החלפת מזכיר המדינה. הנה, מייק פומפאו היה ראש ה-CIA, והוא כבר שמע מישראל, והוא מאוד מקורב לישראל. בלב שלו, הוא אמר את זה ברבים. העניין הוא שהם כבר עובדים על העניין האיראני הרבה זמן, ובואו נגיד ככה, הסיבה היחידה שהאירופאים, לדעתי, רוצים את המשך ההסכם, שאם יש סנקציות, עיצומים, חדשים, כמו שהיו בעבר, אז הם צריכים להחליט, כל נגיד החברות האירופאיות, או שהם יכולים לעבוד עם חברות אמריקאיות, או עם איראנים, והם יכולים להרוויח הרבה יותר מאמריקאים. זה מפחיד אותם, כי יש להם כל מיני הסכמים כבר חדשים עם איראנים. הם לא רוצים לוותר לזה. זו שאלה של כסף אצלם, לא של אמת. אם אנחנו מגיעים ל-12 במאי, יש בעיניך בכלל שאלה מה הולכת להיות ההחלטה של הנשיא טראמפ ביחס לחידוש ההסכם? אני היסטוריון, אני לא נביא, אבל זה היה מפליא אותי. ממש היה מפליא אותי אם טראמפ היה פשוט
ממשיך פשוט את ה... לחתום פשוט על ויתור של עוד 6 חודשים. אני חושב שאנחנו מגיעים למשהו, חושב, אני לא יכול לדעת, שמשהו ש... בוא נגיד, יהיה קצת שונה, ואולי בסוף העם האיראני יוכל נגיד להתמודד ולהתמרד נגד הרג'ים, המשטר שלטון, הזה, כן. ושיהיה אם כבר בעתיד משטר חדש, שמוכן לעבוד עם האמריקאים, עם כל העולם וגם עם מדינת שזאת ישראל. שזאת התקווה אולי שאנחנו בישראל פחות מדברים עליה, צריך לומר גם בארצות הברית, כלומר, התקווה במובן זה שאותו תהליך משנה מציאות יבוא מתוך העם באיראן, לא מתוך ההנהגה הקיצונית שלהם. איראנים מסוגלים לשנות את הדעה שהם על המקום, ואם הם מבינים שפשוט הממשלה שלהם היא כבר לא חזקה ולא מסוגלת לעשות את מה שהיא צריכה כדי לשרוד, הם על המקום ישנו את הדעה שלהם. זה מה שהם עשו בזמן המהפכה האיראנית, זהו, ב-78-79, זה מה שאישית אני ראיתי, וגם משך ההיסטוריה זה מה שהם עושים. ואירוע כזה שגונבים להם ארכיון שלם של חצי טון מסמכים מתחת לאף, זה ביטוי כזה שהממשלה כבר לא ממש שולטת במה שקורה שם? אתה צודק בהחלט. העם חושב, זה משפיל את הממשלה האיראנית. זה פנטסטי מה שקרה. ופשוט נקווה שבעתיד איראן תהיה כבר בת ברית של אמריקה ושל ישראל, כמו שהייתה בתקופת השעה. כן. ואם אפשר לסיים אולי, בבקשה. באיזה... אין נקודה מעניינת. האיראנים מיסטים כאלה, מאמינים בכל מיני אמונות תפלות. לפני כשבוע וחצי גילו את הגופה של אב השואה הקודם. לא קוראים רג'ה השואה. הוא זה שיסד את השושלת הפהלווית. והוא היה מאוד בעד המערב, בעד פשוט חיזוק הקשרים והמודרניזציה עם כפר של איראן. מה קורה? כולם אומרים, רגע, זה לא מקרי שפשוט, אללה, אם כבר, השם גילה להם, נתן להם לגלות את הגופה הזו. ויש איזה בן אדם שהוא הנכד של אותו בן רזה השואה, שהוא בן אדם נהדר, מנהיג אני לא יודע, אבל הוא יכול להוות סמל שכל העמים האיראנים, ויש הרבה עמים איראנים, יכולים להתאחד סביבו ו... זה מה שהעם האיראני אומר, כן. לא מה שאני אומר. הרולד רוד, אני מודה לך מאוד שבאת אלינו. העין בתוך המבטא האמריקאי שלך זה מהימים שלך שם באיראן, נכון? לא, כי אין עין, יש עין. לא, אני ליטאי טהור. וואו. שלמדתי פשוט, הייתי המון שנים בארצות האסלאם, כשחייתי חיים מוסלמיים כדי להבין... להבין אותם. זהו, להבין אותם. זה כל מה שרציתי, ודיברתי את השפות שלהם. זהו. הייתה שיחה מרתקת, תודה רבה לך. תודה לך. תודה.